אין פולין דאור הנר ולא קורין דאור הנר, אפילו קבע שתי קומות, ואפילו עשרה בתים זה אגב זה, והנר בעליונה, לא יקרא ולא יפלל לאורו בתחתונה, שמי ישכח ויתה. ואם היו שניים קורא בעניין אחד, מותרים לקרות לפני הנר, שכל אחד מזכיר חברו אם שכח. אבל לא בשני העניינות, שכל אחד מהם טרות בעניינו תינוקות, קוראים לפני רבן לאור הנר, פני שהרב משמרן. אבל הוא לא יקרא מפני שאין נמתן עליו, ויש לו לראות בספר לאור הנר עד שיראו שהפרשה שהוא צריך לקרות. ואחר כך נותן לספר בידן, והם קוראים לפניו. חכמים גזרו גזרה, שלא לקרוא לאור הנר, ולא לעשות מלאכות שצריכים עיון רב לאור הנר, כגון פולה את בגדיו. היו צריכים להוציא מהבגדים, קינים וכיוצא דברים, דברים קטנים כאלה, דברים שצריכים עיון רב. וכשהוא עושה את זה לאור הנר, לפעמים האור לא מספיק חזק, יבוא להטות את הנר כדי שהאור שלו יגבר, וזה מבעיר בשבת, יעשה איסור תורה. ולא אומרים בזה, אני אשים לב, אני לא אטה את הנר. כי אדם שוכח, הוא קורא, הוא עסוק בקריאה שלו, פתאום יש משהו מטושטש, לא רואה טוב, אוטומטית הוא מגביה את האור כדי לראות מה שכתוב, ונמצא שכבר חילל שבת. יש במשנה מעשה על תנא חשוב, שאמר, אני אקרא ולא אטה, וקרא ואתה. וכתב בפנקסו, אני, כשבנה בית המקדש, אני חייב להביא קורבן חטאת שמנה. שוגג, חילל שבת בשוגג, חב חטאת. אז כתב בפנקסו שצטרך להביא קורבן. אם כן, אתה רואה כמה גזירת חכמים היא גזירה חשובה ושצריכים להיזהר בה. ולכן, לא חילקו, אמרו חכמים, אפילו הנר גבוה. הוא לא יכול להגיע על הנר. גבוה שתי קומות הנר, הוא צריך סולם להגיע עליו. אפילו 10 בתים, זה אגב זה, והנר בעליונה. והוא קורא למטה, לא יקרא לאור הנר. למה? אם ירצה, הוא ים יעלה. בידי. אבל הפוסקים האחרונים דנו מה יהיה בנרות כאלה יפים וטובים שהם לא דועכים. האור שלהם כל כך צלול ויפה. משנה ברורה למשל דיבר על נר של שעווה שהוא מאיר טוב ולא שייך בו הטיה בכלל. הטיה במה שייך? שמן. בשמן ופתילה, שם שייך הטיה. אבל נר של שעווה, מה שייך בו הטיה? מה הוא יעשה? מה הוא יתה? וכי אם יתה זה ישנה בו בנר איזושהי פעולה? מה תגיד? אולי יש בעיות אחרות, שמי ימחות, שמי יעשה דברים אחרים. חכמים גזרו שם יתה, לא גזרו שמי ימחות. אז לכן, כתוב המשנה ברורה, להתיר לקרוא לאור הנר הזה, מפני שבזה לא שייך שמי יתה. לפי זה אנחנו יכולים לומר גם כן על אור החשמל. אור החשמל לא שייך בשמי יתה. ולכן, מי שלומד לאור החשמל בשבת, ודאי שעושה מצווה. כל הגזרה של חכמים הייתה דווקא בנר של שמן, שם שייך להטות. ואפילו אם תמצא לומר שיש סוגים של מנורות חשמל שאפשר להטות בהם, יש דימרים, יכול להגביע את האור, להנמיך אותו, אבל זה לא דומה, עדיין לא דומה לגזרת חז"ל. חז"ל גזרו, כמו שאנחנו רואים, בשמן ופתילה. אתם יודעים מה שכותב הראש פה במסכת שבת, בפרק במי מדליקין. ממש בפרק הזה שאנחנו עסוקים בו, בסימן ט"ו כותב הראש, שאין לנו כוח לחדש גזירות מדעתנו. ככה כותב גם כן הרב המגיד בהלכות חמץ ומצה, שאין כוח ביד הראשונים לגזור גזירות אחרי חתימת התלמוד. מה שגזרו חכמי התלמוד, זה מחייב את כל ישראל. מה שלא גזרו חכמי התלמוד, לא מחייב את כל ישראל. גם הרמב״ם, בהקדמתו לספר היד החזקה, כותב הרמב״ם, שמנהגות וגזרות ותקנות שנזכרו בתלמוד מחייבים את כל ישראל. אבל מנהגים וגזרות ותקנות שבאו אחרי התלמוד, זה מחייב רק את המקום. החכם יכול לתקן למקומו. באש ערערו, מקומו יכול לתקן להם. אבל לא יכול לעשות תקנה לכל העולם כולו. אפילו יהיה כגובה הארזים גובהו. אפילו החכם הכי גדול בדור, הוא לא יכול לגזור גזרה על כל ישראל. הכוח הזה לגזור על כל ישראל נסתיים בחתימת התלמוד. ככה כותבים הראשונים. כך כותב גם כן הר"ן בתשובה. בית יוסף מביא גם כן, כל בו שאומר ככה. לא נוכל לעשות גזרות חדשות מדעתנו. כך כותב בית יוסף על דברי הכל בו. אז לכן, גם אם נאמר שהיה מקום לדמות ולהחשיב את המנורה החשמלית הזאת שיכולה, שאפשר להגביה ולהנמיך, לגזרת חז"ל, ונאמר שאילו היו חכמים רואים את המנורה הזאת, היו גוזרים עליה, כי זה גם כן דומה שמייתה, גם פה שמייגביה את האור. אבל חכמים בכל זאת לא גזרו על זה.
הם גזרו על נר ושמן ולא גזרו על נר חשמלי. ולכן מצד הדין מותר לקרוא לאור החשמל, ואפילו אם זה מנורה חשמלית כזאת שאפשר, יש לו כפתור שאפשר להגביה ולהנמיך, מצד הדין זה לא דומה לגזרת חז"ל ואפשר לקרוא. אבל יותר טוב שאדם יעשה לעצמו גדרים וסייגים שלא יבוא להיכשל. ישים שם איזה מדבקה לפני שבת, שיהיה תזכורת שלא יבוא בטעות להגביה, אבל זה רק מצד תקנה טובה לאדם, עצה טובה כמה שמעלן, שאדם לא יבוא להיכשל באיסור. אבל אי אפשר לאסור להשתמש בזה מכוח הגזרה של חכמים, מכיוון שזה לא לגמרי דומה. בפרט שאם נתבונן באופן הפעולה, אנחנו נראה שזה לגמרי לא דומה. כי הרי כשהוא מסובב את הכפתור הזה, מה זה עושה? וכי מה זה, מטה שמן לפתילה? אלא מה זה עושה? זה מגביה, מכניס זרם חשמלי חדש. זאת אומרת שזה דומה למי שמוסיף שמן. זה לא דומה למי שמטה את השמן לפתילה, זה שמן שישנו שם. אלא פה מה הוא עושה? הוא מוסיף, הוא מביא ממקום אחר. זה לא בכלל, זה לא הגזרה של חכמים. כל אחד יודע שאסור להוסיף, לא צריך חכמים שיגזרו על הדבר הזה. בזה, אז אם כן, גם אם תרצה, גם היית אומר לדמות, זה לא, לא דומה ממש. ולכן, להלכה, מותר לקרוא לאור נאורות החשמל. בין אם זה אור גדול, בין אם זה אור קטן. כמובן שאסור להטות. לא דיברנו אם מותר להטות או לא. השאלה האם חוששים נגזור על אדם שלא ילמד שמייתה. לא השאלה אם מותר או לא מותר. ודאי שאסור. איסור מוחלט להטות, להגביה, להנמיך, זה איסורי תורה. אבל השאלה כאן, האם נאסור לאדם, אל תלמד, שאם אתה תקרא לאור החשמל הזה, אולי תתראה, אולי תשכח, אולי תסובב את הכפתור. התשובה היא, לא גוזרים גזרה כזאת, האדם יודע שאסור לעשות כבשבת, הוא לא יבוא להיקשה בדבר הזה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.